איזה מוסר הסקל יש לי בשבילכם. קניתי מחשב חדש, ביקשתי מהטכנאי מחשבים, יש לי טכנאי מדהים, לבוא ולהתקין לי אותו ולדאוג שהכל עובד לי כמו שצריך. החדר שלי הוא כמו חמל, יש לי עמדה לחבר את הלפטופ, ואני בין האנשים היחידים שעובדים שלושה מסכים בו זמנית. יש לי את המסך של הלפטופ ועוד מסך מולי ועוד מסך שהלקוחות שלי רואים, ויש ממש תחכום מאוד גדול באיך כל המערכות, יש לי מקלדת מיוחדת. הוא אומר לי, לד, הכל מוכן, ואני מגיע למחרת למשרד ואני מתעצבן, יש לי פגישה עם לקוח וזה לא עובד לי, המסך שלי לא עובד, ואני מתקשר אליו ואני אומר, לא סידרת לי, והוא אומר, סידרתי, ואני אומר, לא סידרת לי, ואני מנסה הגדרות, והוא מנסה הגדרות, והוא התחבר, הוא שעה וחצי היה איתי על הקו, הוא ריד דרייברים, והוא אומר לי, אינטל לא התקן לך את הדרייבר, ומוריד ומעדכן ביום שישי מהבית שלו, באמת עושה עבודה חבל על הזמן. אתה תשמע, לא פתרת את זה, אתה חייב לעבוד ביום ראשון, אני לא יכול לעבוד ככה, אין לי מסך. אז הוא אומר לי, טוב, אני אבוא. הוא מגיע, והוא נקרע מצחוק. הוא אומר, איזה שני מטומטמים אנחנו. אני אומר לו, מה? הוא אומר, אני כשסיימתי, קיביתי את המסך. אני אף פעם לא מכבה את המסך, לכן לא חשבתי בכלל להדליק אותו. מסתבר שבסוף, לפעמים הפתרונות הם הרבה יותר פשוטים מה שאנחנו חושבים. שנינו יצאנו חומוס, והתפקענו מצחוק, וזה אמרתי, אני חייב לשתף אתכם בטיפ. אמנם יצאתי חומוס, אבל שווה מוסר הסקל. לפעמים הפתרונות הפשוטים ביותר נמצאים מתחת לאף שלכם. אל תסבכו את החיים. תתחילו מההתחלה ותבדקו שעשיתם הכל כמו שצריך לפני שאתם מחפשים פתרונות מיוחדים. יאללה חברים, מותר להסתלבט פה למטה, וגם מותר לבקש את הטלפון של הטכנאי האגדי שלי. מת עליך. יאללה חברים, שיהיה אחלה יום. ביי ביי.